what can I say? I say welcome 2019 or welcome the fat lady sing with a cigar? כמו שאת רואה, fat lady sing. האמת היא, התחילה לשיר כבר בתשע בערב אם לא ראית. מה נאחל לנו 2019? רק בריאות. רק בריאות? יאללה, ואני אוסיף לכם. בריאות ברמה חברים, שסה גידים, בריאות הגוף, בריאות הנפש. תתרבו, תעשו ילדים, תביאו לנו דור הבא שיוכלו לרקוד במסיבות של ליאור. כן. אני מאמין שכבר יקידו במסיבות של הבן שלי, לא נראה לי ש... אפילו שאני מקווה שהבן שלי קצת יעלה עליי וילך למכל סגנון אחר של העבודה. אבל... שיהיה מהנדס או עורך דין או רופא, מה שהוא רוצה, רק עורך דין, רופא ומהנדס. יכול להיות גם הפרזידנט אוף יונייטד סטייטס. הופלאח! אמריקאי לכל דבר. Yeah. מה אני יכול להגיד? שנה טובה, אזרחית טובה. כל האנשים ששואלים ומטיפים דרך הפייסבוק. אנחנו לא באים למסיבות של סילבסטר. אנחנו לא נחגוג סילבסטר. אנחנו לא חוגגים את המילה הזאת. אנחנו חוגגים את היותנו שמחים. מצווה גדולה, להיות בשמחה, להיות בשמחה. מה שאנחנו חוגגים זה אך ורק את השנה האזרחית. It's fine, יש פה חבר'ה יפים ויפות מכל רחבי לוס אנג'לס, אולי גם באו ממקומות אחרים, אבל הגיע אליי בחור מלוכסן ואומר לי, מתי די-ג'יי יהל עולה לבמה? באנגלית כמובן. לא הבנתי מההתחלה מה אומר. די-ג'יי יהל יש המון פולוארס בכל העולם. בברזיל, ביפן, בצ'יינה, בכל מיני מקומות בעולם. הוא די-ג'יי ברמה עולמית. כמו סקאזי, כמו הרבה שמות שאפשר להיות גאות. להכין את התחפושת לפורים? לא. לא, לא. יש מסיבה לפני פורים? נכון, נכון. את רצה לפורים. יש לנו מסיבת ולנטיין. אוללה. לא חוגגים את ולנטיין. לא חוגגים ולנטיין, רק חוגגים את רגשותנו לאהבה. נכון. כולנו אנשים אוהבים. אני מואב באשתי כבר 5 שנים. הביאה לי 3 ילדים שאני מואב בהם. אז אנחנו חוגגים ליל אהבה. זה הולך להיות בלז'רדין. הנה, גילרתי לכם סוד. ב-14 לפברואר. 14 לפברואר, כולם יודעים. זה יום אהבה. בלז'רדין, קדימה. ומי כמוך זוכרת את לז'רדין, שלומי קוריאט שהיינו שם, אחד המועדונים היפים מבחינתי בהוליווד, ואחר כך יש לנו את פורים הגדול, שזה ב-23 למרץ. אבל בוא ניפגש בלז'רדין, ב-14 לפברואר. אל תגלה לי למטה.